ללמד אתכם לעשות גם רולדות תפוחים מהבצק העלים עצמו. אני, יש מי שאוהב תפוחים, מבשלים אותם עם קצת סוכר וקינמון, קצת סוכר וקינמון, וטיפה מים, וסוחטים טיפה לימון בפנים, וממלאים. אם לא, אפשר לקחת תפוח איכשהו, ומגרדים אותו. אני מגרדת אותו. אחד קינמון, כפית של קינמון, וקצת סוכר. אפשר לשים שתי כפיות קטנות סוכר. נערבב את אותם. לקחתי את הבצק העלים, ואז אני עכשיו שמה את התפוחים בצורה כזאת. מי שרוצה אפשר להוסיף קצת אגוזים חתוכים. מקפלת את זה על שתיים. וסוגר את הפינות. ולפני שאני מכניסה את זה, אני מסמנת אותם לפי הגודל שאתם רוצים. ואני אכניס אותם לתנור, אחרי שיוצאים אני מפזרת עליהם סוכר טחון ואתם יכולים לאכול אותם. אני טוחנת סוכר, אבקת סוכר, בקיצור, יש מוכן, מוכרים בחנות, אבל אני אוהבת להכין בבית. זה סוכר ואני טוחנת אותו. זה כבר מוכן, הנה הבצק העלים שמיליתי עם התפוחים, מוכן. אני חותכת אותו, והנה הקטנים שמילאתי גם כן. ואני לוקחת קצת אבקה ומפזרת עליו. זהו. ויש לכם בצק עלים ממולא עם תפוחים, עם קצת, עם אבקת סוכר, וזהו, וזה טעים.